מה הסיבה העיקרית לגירושים בישראל? אני חושבת שאנשים רוצים להיות מאושרים, ומוכנים הרבה פחות להתפשר על האושר שלהם, במיוחד כשזה מגיע לסבל. אנשים לא רוצים לסבול. אז קודם כל זה ממש מעניין מה שאת אומרת, שקודם כל העניין הוא להימנע מסבל, וסבל בא בהרבה צורות. נכון. אז זה העניין. אבל מהן הסיבות אז אולי, ברבים? יש התעללות רגשית ארוכה. לפעמים אנשים לא מבינים שהם עוברים התעללות עד שהם מבינים, ואז כשהם רואים משהו, קשה להימנע מלראות אותו. הרבה פעמים אנשים חיים שנים ארוכות, והם לא רואים מה באמת קורה. בגידות כמובן. נגמר, לפעמים נגמר. לפעמים מבינים שני הצדדים שפשוט נגמר, ואין מה לעשות יותר ביחד. לפעמים הילדים פותחים את העיניים. כן. יש די הרבה מקרים שהילדים בגיל ההתבגרות, בעיקר בנות, והן אומרות לאמא, תגידי, למה את מוכנה לספוג את זה? וואו. ואז היא מבינה, היו לי הרבה אנשים שאמרו, את יודעת, אני נשארתי המון זמן בשביל הילדים, כן. ובסוף מה שהילדים רואים זה אמא שמוכנה לספוג, והם אומרים לי למה. אז גם הרבה פעמים פוקח. לפעמים קורה איזשהו אירוע מז'ורי, אחד ההורים מת, יש מחלה קשה, פתאום נותן פרופורציות על החיים, אנשים אומרים, אוקיי, אני מבין שהחיים זה לא לנצח, ואני לא מוכנים לחיות ככה יותר. אז רוצה עוד סיבות, באמת יש כל כך הרבה. אבל הדבר שאני שומע פה שממש מעניין, הוא א', שזה בעצם לא משהו אחד. זה הרבה הרבה דברים. המרכיב העיקרי הוא פשוט לא, שהמערכת נהרסת, המערכת היחסים עצמה פשוט באיזושהי סיבה נהרסת, ואז זה פשוט הסיבה התירוץ למעשה בשביל לצאת. האם הנתון הוא שאני שמעתי, שאני יודע, הוא שחצי מהזוגות מתגרשים, האם זה נכון? תראה, קשה לי להגיד לך, כי הסטטיסטיקה היא כבר המון שנים, שליש מהזוגות, בארץ, אבל בארצות הברית זה כבר המון שנים חצי, וכל הזמן אומרים שאנחנו מתקרבים, אבל אני לא חושבת שיש באמת איזושהי סטטיסטיקה שיכולה להגיד כמה זה, אבל זה אחוזים ניכרים. כן, גם בארץ יש את עניין החרדים וכל מיני ודתיים, שבטח משפיעים יותר על הסטטיסטיקה, נכון? או שלא? או פחות, מה זאת אומרת? שפחות מתגרשים. כן, אבל גם אצלהם מתגרשים. למעשה הפגישה האחרונה שלי, לפני שהגעתי לכאן, הייתה עם חרדים. מה את אומרת? כן. מעניין מאוד. הם גם כבר פחות מוכנים לסבול. וואו, ממש מעניין. אז בעצם המרכיב העיקרי הוא סבל. אז מה הטעות, מה הדברים שאנחנו יכולים לדעת בתור מאזינים, שבתוך ניסויים שיכולים להוביל אותנו לכזה סבל, שנרצה גירושים בכלל? טעות. אוקיי, קודם כל צריך להבין, שאנחנו מתחתנים בגיל צעיר או לא צעיר, או לא משנה אפילו באיזה גיל אנחנו מתחתנים, באיזשהו שלב, האדם שהתחתנו איתו, או האדם שהתחתן איתנו, אנחנו, כבר לא אותם אנשים. אנשים עוברים תהליכי שינוי משמעותיים בחיים. אז הרבה פעמים מה שהתאים פעם, פחות מתאים עכשיו, זה לא חייב להיות כי זה רע. זה פשוט, אתה בן אדם אחר. אתה מתפתח לכיוון אחר, וזה גם, צריך לקבל את זה, שאנשים חושבים שהם מתחתנים זה לנצח, זה לברי מזל לנצח, לרוב האנשים פחות. זה דבר אחד. דבר שני, בתוך תא משפחתי, קורים דברים מאוד מאוד קשים, ואנשים מרשים לעצמם. אנשים מרשים לעצמם להתנהג בבית, כמו שהם לא מתנהגים לאף אחד אחר בעולם. וזה הופך להיות הרבה פעמים התעללות. הגבולות, הרבה יותר קשה לשמור על גבולות, וכתוצאה מזה, צד אחד מוצא את עצמו בסבל מאוד גדול, וצד אחד מרשה לעצמו להשית סבל על השני, כי הוא יכול. שאלה מתבקשת, האם יש בדרך כלל צד שיותר ניכר שזה מגיע ממנו, מבחינת מין? או שזה לא... אני לא חושבת. אני חושבת שזה... חוצה מינים. סבל, יש כולם יכולים, אתה יודע, יש את הסיפור של הנרקסיזם, שאני מעלה מודעות לזה, יש גם גברים וגם נשים, ויש נשים סובלות מהתעללות קשה, ויש גברים באותה מידה. וואו. כן, וגם בגידות. כן, שאלה הבאה.
ממש מעניין. לא, זה... אז אני אומרת, גם גברים בוגדים וגם נשים בוגדות, וגם גברים מוכנים לסלוח על בגידות, וגם נשים מוכנות לסלוח על בגידות, שהרבה פעמים אתה לא יכול לדמיין שהטיפוס הזה יסלח על בגידה, והוא יושב ובוכה ואל תתגרשי, אם אני מוכן לסלוח על הכל. וואו. כן. גם בגידה, אבל היא סממן של מערכת יחסים שכבר בדרך כלל קרסה, לא? פחות או יותר. זאת אומרת, זה מה שנהוג להגיד, שהבגידה הגיעה בעקבות חוסר שביעות רצון. בגידה מגיעה מהרבה סיבות, יכולה להגיע משעמום, יכולה להיות גם קריאת עזרה. יכול להיות אישה שבעלה לא מסתכל עליה אפילו. לא מסתכל עליה, היא עומדת מולו ערומה לפני הטלוויזיה, והוא אומר לה, את מסתירה לי. לא מסתכל, ויש מישהו אחר שפתאום כן מסתכל. ואותו דבר גבר, היה לי מקרה של גבר שאשתו אמרה לו, אתה לא נוגע בי. שומע? לא נוגע בי, לא נמשכת אליך. לא רוצה. עכשיו הוא היה כזה חנון, ונורא אהב אותה, והיה מוכן לקבל הכל, והיא חשבה שהוא יכול הכל. ואז, יום אחד היא ראתה אצלו וואטסאפ. בוקר טוב נסיך עם לב. אני לא יכולה לתאר לך אפילו את ההלם שהיא נכנסה, איך יכול להיות שמישהי אחרת רוצה אותו, ופתאום היא נורא רצתה אותו, והוא כבר היה מואב במישהי אחרת, כי לא היה לו בבית שום מענה, ומישהי קלטה את זה, אתה יודע. כן. אז בגידה יכולה לבוא מתוך מצוקה, יכולה לבוא באמת מתוך זה שנגמר, ויכולה לבוא מתוך רצון לכבוש, מתוך רצון לריגוש, ואנשים לא לוקחים לפעמים בחשבון, לא רוצים להתגרש, בוגדים, ולא לוקחים בחשבון שזה יכול להביא להרס של התא המשפחתי. וואו. ובנוגע לבגידות באופן ישיר, כמה זה באמת הסיבה לגירושים? זה קורה הרבה? בטח שזה קורה הרבה, זה קורה המון. הרבה פעמים דווקא הצד שבגד לא רוצה להתגרש. והצד לא, הפוך. הצד שתפס בבגידה לא רוצה להתגרש, והצד שבגד רוצה להתגרש. אני אומרת, אם אתם ממילא רוצים להתגרש, עדיף כבר להתגרש לפני שבוגדים. אבל כן, אתה יודע, אנשים מוכנים לסלוח על בגידה, כל עוד הסליחה משרתת את הרצון שלהם לשמור על התא המשפחתי. ולפעמים הבגידה היא פצצת עומק. זאת אומרת, יש סליחה, אבל זה נשמר בפנים. היום הייתה אצלי מישהי שתפסה את בעלה כבר לפני 4 שנים, בבגידה מאוד מכוערת, ועכשיו היא רוצה להתגרש. אז יש לה גם עכשיו כל מיני סיבות וסיבות טובות, אבל זה כן היה, זה לא משהו שאוקיי, עברנו את זה. זה נשאר. מה גורם לבן אדם לדעתך להישאר ככה? הפחד מגירושים. הפחד מהלבד, מהאחרי? אנשים, תראה, גירושים זה אחד הדברים הכי מפחידים. לא בצדק בעיניי, אבל הכי מפחידים. אנשים לא רוצים, חושבים שהם עושים לילדים טובה, והם נשארים בתוך מערכת יחסים לא טובה בשביל התא המשפחתי. אנשים מאוד מאוד מפחדים כלכלית מהפירוק. יש המון סיבות למה להישאר במערכת שכוללת בגידה או התעללות או כל מיני דברים כאלה, כל אחד והסיבות שלו. אבל מה מפחיד, כשאת אומרת מפחיד בגירושים, את מתכוונת לתהליך עצמו או לאחרי? לא, אנשים מאוד מפחדים מהכל. קודם כל זה שינוי מאוד גדול, וכל שינוי זה דבר מפחיד, נכון? תחשוב, אפילו שינוי חיובי הוא מפחיד. אתה מתחיל משהו חדש, אתה יכול לפחד מזה. זה דבר אחד. דבר שני, מאוד מאוד מפחדים מה זה יעשה לילדים. דבר שלישי, יש הרבה פעמים תלות כלכלית. ואם אין תלות כלכלית, אז גם לא רוצים אולי לפרק את הרכוש. יכול להיות שלבעל, נגיד, יש שליטה על כל מקורות ההון המשפחתיים, והוא לא רוצה לוותר על השליטה הזאת ולתת לאשתו חצי מכל ההון. יש פחד מהאובדן של המשפחה, מהמוכר, מהידוע, ויש גם פחד מאוד גדול מנקמה. וואו. כן. זאת אומרת, זה תמיד מדהים אותי שמגיעות אליי נשים שהן מתגרשות מגבר שהוא ככל הנראה סובל מנרקסיזם, והיא אומרת, אני מאוד מאוד מפחדת כי הוא ינקום. מה זה ינקום? לא, הוא נקמן, הוא ינקום, זה בסדר. הליך גירושים מהם יכול להיות לא קל, אבל הרבה יותר קשה להישאר לחיות ככה.
ינקום לא באופן פיזי, אלא בתוך הגירושים. הם הרבה פעמים לא יודעים אפילו להסביר את המילה, את הפחד הזה מנקמה, אבל מאוד מאוד מפחדים מהנקמה, מפחדים מהליך קשה, מפחדים מהסתה של הילדים, יש הרבה ממה לפחד. את נוגעת פה במלא מלא דברים שאני נורא רוצה לגעת בהם. אוקיי, בבקשה. וכן, צריך לחשוב איך עושים את זה הכי חכם. הדבר שמרחף מעל כל הדברים האלה זה עניין הכלכלי, הכסף. ובתוכו אותי, דבר שמאוד מאוד מעסיק ומעניין בימים אלו זה הסכמי ממון. ואני אשמח לשאול גם כמה לדעתך הסיבה הכלכלית היא מניע בגירושים ובמניעה מגירושים? אני חושבת שזה מאוד משמעותי. תשמע, כשאין, אז נורא קשה. לפעמים חיים, ואין לאנשים כסף. אז מה אני אעשה עכשיו? או שיש דירה אחת, וצריך לחלק אותה, ואז כל אחד נשאר עם חצי דירה ולא יכול, או שאחד יכול ואחד לא יכול. הקטע הכלכלי מאוד מאוד מפחיד. גם הרבה מאוד אנשים בארץ בטוחים שהם חייבים שתהיה להם דירה. כן. אם אין דירה, זה אי אפשר לחיות ככה. אז מתכוונת שעוד קשה כזוג כלכלית. כן, אז, כן. ואז צריך לפרק תא משפחתי אחד, זה דבר אחד. דבר שני, לפעמים יש גם הרבה כסף, וגם לא רוצים לפרק אותו, ולפעמים יש עיסוק מאוד גדול בנכסים לא מוחשיים, אבל שווי כסף. למשל, חברה. בן אדם יש חברה, לאשתו מגיע מחצית מהשווי שלה, אבל לא תמיד הוא יכול לפגוש את השווי במציאות. כן. רק את השווי הכלכלי שלה, ועדיין הוא מחויב לתת לה. מניות שלא יודעים אם יהיה אקזיט, לא יהיה אקזיט, האם אני מעדיפה לקבל היום את הדירה ולוותר על החברה, ובעוד כמה שנים החברה תעשה אקזיט, אז אני לא אוכל לקבל כלום. יש המון פחדים, לפעמים הבעל הוא הקטר הכלכלי, הוא המשקיע, הוא זה, הוא אומר, אוקיי, תקחי את זה, אבל לא, אני רוצה להיות שותפה שלו גם בעתיד, כי הוא יקים חברה כזאת וחברה כזאת, ויש לו המון יכולת. אבל ברגע שאתם מתגרשים, את צריכה להיפרד מהטוב הזה. זה לא פשוט. ולפעמים הבעל לא מוכן לשחרר. לא מוכן. לא מוכן לשחרר את הכסף. אני שולט בכסף, אני משקיע, אני יודע, את לא יודעת, תיקחו לך, רמו אותך. אז מה בנוגע לבאמת הסכמי ממון? זה משהו שעוזר במקרים האלה, או שעושה הפוך? ברור שהסכמי ממון עוזרים, אבל לרוב האנשים אין הסכם ממון. שזו בעיה אולי אפילו, לא? תלוי מאיזה צד אתה מסתכל על זה. תראה, הסכמי ממון יכולים להיות מאוד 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 לא הוגנים אחרי המון שנים. כי נגיד שמתחתנים, ונגיד שהבעל בא עם חברה קטנה, והוא אומר, יש לי חברה, אני רוצה שנעשה הסכם ממון, שהחברה היא רק שלי. שזה לגיטימי. אבל נגיד שהוא עובד בחברה הזאת 25 שנה, ונולדו 3 ילדים, הוא אומר לה, עזבי, מה יש לך לעבוד? את עובדת, מרוויחה 12,000 שקל בחודש, מה נעשה עם זה? תהי עם הילדים, תראי איזה חיים יש לנו, והוא מאוד מאוד מצליח. הוא הקדיש את החיים שלו לחברה, גם היא הקדישה את החיים שלה, אולי אפילו היא הייתה מזכירה קצת, אולי היא עזרה לו, ואז מגיעים להתגרש, ויש הסכם ממון שאומר שהחברה הזאת היא לא רכוש משותף, ובזה נגמר הסיפור, ואין לה שום סיכוי. כי המערכת מוכוונת להגן על הסכמי ממון, גם כשהם מאוד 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 לא הוגנים. כי בוא נלך למצב שאין הסכם ממון, אז יש את חוק יחסי ממון. חוק יחסי ממון אומר, והפסיקה שנלוות לזה, שנגיד שהייתה חברה לפני הנישואים, אז החברה נשארת שלך, אבל השבחת החברה, אם היא נעשתה במהלך הנישואים, היא הופכת להיות לנכס בר חלוקה. אז בודקים מה היה שווי החברה כשהתחתנתם, מה שווי החברה שאתם מתגרשים, וחצי מההשבחה הזאת שייכת לאישה, שזה מאוד הוגן. עכשיו, את רוצה להיות בסדר, את חותמת על הסכם ממון, ואת אומרת, אני לא איתך בשביל הכסף ולא שום דבר, ואת יכולה למצוא את עצמך אחרי 20 שנה, בלי כלום. וואו. כן, זה... אז מה ההמלצה בעינייך? אז ההמלצה היא לעשות הסכמי ממון, שכן לוקחים בחשבון את הוויתורים העתידיים, ומפצים בדרך אחרת. היום אנחנו גם יודעים שכבר לא עושים הסכמים שהם 100%
בלתי גמישים. בדיוק, אלא נותנים, קוראים לזה שסתומים, שסתומי שחרור לחצים. אחרי ילד את מקבלת ככה, אחרי כמה שנים את מקבלת, בסדר, זה הרבה פעמים, הרבה פחות ממה שהיה מגיע לה, אילולא היה הסכם המון, אבל זה כן מאפשר משהו שהוא פחות דרקוני. לפני שהמצלמות נדלקו, אנחנו דיברנו בשתי מילים על אותו ג'יימס סקסטון, הוא יש לו איזה משפט, איזה קטע מאוד מפורסם, שהוא מדבר על באמת הסכמי ממון, שאצלו במחקר של, את יודעת, לא יודע איך לקרוא, קליניקה, פרמה שלו, הוא אומר שכ-90% מהאנשים שחותמים הסכם ממון, בסוף אפילו לא מתגרשים. זאת אומרת, עצם זה שקיים ההסכם, עוזר ביצירת המערכת עצמה לקראת גירושים ובמניעה שלה. אני באמת מתפלאת שהוא אומר את זה, כי א' איך הוא יודע. אצלו. לא, עשית אצלי הסכם ממון עכשיו, אני 30 שנה כבר עורכת דין בתחום, עוד לא 30, כמעט 30. עשיתי, בוא נגיד, לא מעט הסכמי ממון. איך אני יודעת מה קרה להם במהלך הדרך? אולי הם התגרשו לא אצלי, זה נשמע לי אמירה קצת פופוליסטית, אני לא חושבת שאתה יכול לדעת כמה אנשים מתגרשים, להפך, אני חושבת שהרבה פעמים זה יכול להיות זרז לגירושים, אם ההסכם הוא כמו שאמרתי לך, כמו שדיברנו עליו שהוא בעצם האישה לא מגיעה לה כלום, או הבעל לא מגיע לה כלום, אז מעניין, זה אז סידר לי את זה. לא רוצים להתגרש, כאילו, לא טוב, מתגרשים, לא צריך, אין את השיקול של מה שצריך לחלק עכשיו את הכל. כן, אני מבין. שהוא דווקא לפעמים מחזיק. מעניין מאוד. מה שהוא אמר פישט לי מאוד את הדברים, וזה היה לי קל לקחת את זה, ואולי צודק, זה יותר מורכב. לא, אני לא חושבת שהוא יכול לדעת. מעניין מאוד. אין שום סיכוי. בתור עורך דין, בוא, אם אנחנו קצת מורידים את הפופוליזם, אתה לא באמת יודע מה קורה אחרי שהלקוחות יצאו מהחדר שלך. וואו. או מהמשרד שלך, נכון? אתה לא יודע. גם, אתה יודע, היו לי למשל מקרים שאני טיפלתי בגירושים, ואז הם התחתנו שוב. ואז היה פרק ב', ואני לא הצגתי בפרק ב', ואז הצד השני ביקש ממני לייצג. אמרת, לא, אני לא עושה את זה, כן? אני מאוד נזהרת מהדברים, אבל אתה לא יכול לדעת מה קורה. וואו. אתה לא יכול לדעת. איזה דבר להסתובב איתו. קודם כל, אם יש לך סיפורים בהקשר הזה מעניינים, אני אשמח לדעת, של כאלה שעזרת להם ובסוף קרה דברים הפוכים, וגם פשוט נגעת בהקשר של מתחתנים מחדש, כמה זה קורה בכלל? קורה מלא, זאת אומרת, גם אם לא מתחתנים פורמלית... חוזרים. לא, פרק ב'. לא מתחתנים עם אותו מי שהתגרשו ממנו. כן. אלא פרק ב', ברור, רוב האנשים... שמתגרשים, מוצאים זוגיות שנייה, זה לא משנה שאחוז הגירושים בזוגיות שנייה הוא הרבה יותר גבוה, אבל כן, יש, ברור, יש המון כאלה. כן. וגם, מן הסתם הם התגרשו שוב. בדיוק. לא, זה גם הפחד הגדול, זה טוב לשמוע. מזה מפחדים, שאתה תישאר לבד, וזה, דווקא לא. זה קורה. מי שרוצה, מוצא. כן. זה מאוד מאוד תלוי בסטייט אוף מיינד. אנשים שנשארים תקועים, ומרגישים קורבן, ולא סולחים, ומתבוססים באשם שלה, הוא עזב אותי, אז יכול להיות להם קושי. אנשים שבאים אומרים, אוקיי, קורה שמתגרשים, ואני לא חושב שזה מטיל צל על כל המערכות יחסים, אז הוא יכול... בהחלט. אז גם יש את עניין הנרקסיזם שנגעת פה, שאני עוד אשמח להגיע אליו, וגם עוד מלא עניינים בהקשר של מה קורה בסביב גירושין ומה גורם להם, אבל אני רוצה טיפה להישאר יותר בכסף. באיזה עוד אופנים באמת המוטיב הכלכלי ופשוט כסף בכללי, הם מונעים או עוזרים לגירושין? זאת אומרת, מייצרים את הדחף לרצות להתגרש. זה, אפשר לדבר על זה פרק שלם. בוא נגיד, למשל, יש דבר שנקרא התעללות כלכלית. אלימות כלכלית. אתה יודע מה זה? לא. אוקיי. אני יכול לשער, אבל אני... כן, את מקבלת כרטיס אשראי, ואני מחליט מתי אני לוקח לך אותו. או אם את לא שוכבת איתי היום, אז הכרטיס אשראי שלך נגזר לכמה חלקים. או שיש לך... כל זה דברים שאת שומעת. שחוויתי, לא שהצגתי, ברור. יש, את לא נוסעת היום עם האוטו. לוקח את המפתחות. או אישה, עכשיו זה קורה, אלימות כלכלית לא חייבת לקרות
כשצד אחד תלוי כלכלית. זה יכול לקרות גם, אני ראיתי נשים שהן מרוויחות יותר מהבעל, ועדיין הן חוות אלימות כלכלית, כי זה חלק מהצורך שלו להרגיש טוב יותר עם עצמו. ואני פשוט לפעמים משתגעת, ואני אומרת, איך את מסכימה? מה זאת אומרת, את לא נוסעת עם האוטו? מה את שואלת אותו? את לא יודעת איך זה, אני לא יכולה. אז כאלה. יש נשים שכל החיים, הוא מחזיק אותם מאוד מאוד קצר עם הכסף, אבל יש שם המון כסף. כל הזמן אין לנו, מה את קונה, מה קנית עכשיו בזרה, מה זה, הם מיליונרים. ואז פתאום שהיא מבינה שאם היא מתגרשת, מגיעה לה חצי מהכל, היא לא מאמינה, היא אומרת איך זה יכול להיות, והיא מתחילה לפקות. היא אישה מאוד עשירה, אבל היא חיה באלימות כלכלית. וואו, ואז הגירושים נראים עוד יותר מפתים. עדיין יש פחד מאוד גדול, הרבה פעמים, אבל כן. איפה היינו לגבי אם זה מניע? כן, אתה הלכת אחד הדברים זה אלימות אחד כלכלית. הדברים זה אלימות כלכלית. יש לפעמים שאחד הצדדים פתאום יורש כסף, ואז זה נותן לו ביטחון להתגרש. כי אתה יודע שכספי ירושה הם לא חלק מהרכוש המשותף, והם לא מתחלקים בין בני זוג, ולמשל היה לי מקרה שהאישה ירשה, והיא החליטה לשים את זה בחשבון נפרד, והבעל הפעיל עליה לחץ מטורף, שהיא חייבת להכניס את הכל לתוך התא המשפחתי, והיא הרגישה שהיא חייבת שישאר לה משלה. ואז הוא פשוט אמר לה, אם את לא מעבירה, עכשיו היה מדובר על כמה מיליונים, אם את לא מעבירה את זה לחשבון המשותף, אני מתגרש ממך. והאיום הזה גרם לה להתגרש ממנו. אתה מבין? כאילו, זה היה, היא הבינה שזה לחלוטין לא תקין, אני מניחה שגם התווסף לזה הרבה מאוד קשיים שהם לא כלכליים, בתוך הנישואים. זה נשמע קצת נרקסיסטי אפילו. לגמרי. אבל בעצם נשים, לדעתך, צריכות להיות יותר עצמאיות כלכלית בתוך הנישואים? חד משמעית. אני מטיפה לזה על פני כל במה אפשרית. אסור לאישה להיות תלויה כלכלית. גם אם זה קל. זה קל. אני חיה בכלוב של זהב, ואת לא חושבת שאת חיה בכלוב של זהב, אני חיה כמו מלכה. אבל תלות כלכלית מאפשרת, אחד, להתעלל בך, ושתיים, קולט אותך במקום שאת לא יכולה ללכת. היא לא מאפשרת ללכת, היא כמו שלשלת לרגל. אני ברשותך אלך פה למקום טיפה אולי, לא יודע, פילוסופי אפילו רוחני, של ההקשר של הסיבה לנישואים. בנישואים כביכול, אדם דתי שמקשיב לנו, יגיד שלא אמורה להיות יציאה קלה. זה אמור להיות גורלי לצאת, וכל אחד מהצדדים עושה הקרבה כלשהי, ואולי בנישואים הכי, את יודעת, לא יודע, הדוגמאות שעולות לי זה לצורך העניין מסי ואשתו, שזה כזה איש, כאילו שנים הם ביחד, מהילדות, איזה נישואים שאני כזה מסתכל עליהם בהערצה, האישה שם היא תלויה כלכלית, זה חד משמעי. ונראה שהם בסופו של דבר משגשגים, מה שנקרא. אם טוב, אז מעולה, אבל מה הבעיה? ברגע שנהיה רע. כן. גם ברגע, קודם כל שאתה אומר, לא צריך להיות קל לצאת. אני לא מסכימה עם זה. אני יודעת שנכון שלפי הדת, ודרך אגב בגלל זה יש את הכתובה, כן. כדי שלא תהה קלה בעיניו להוציאה. אבל אני לא חושבת שבשנת 2025 נישואים צריכים להיות כלא. ואני לא חושבת שאף אחד צריך להיות במקום שרע לו, שהוא סובל, שמתעללים בו, או שסתם לא טוב לו יותר, הוא לא אוהב יותר, הוא רוצה שיאהבו אותו, יש המון המון דברים. אז אני חושבת שאם מישהו רוצה לצאת מקשר, זה צריך להיות קל. אתה לא יכול להיות בקשר בעל כורכך, זה בעיניי אחד הדברים הכי נוראים שיש, אף אחד לא נמצא בכלא פה. או בשבי. ואני כמובן מסכים איתך, זה באמת פשוט סוגיה מעניינת בעיניי. את אומרת שהעלייה בשיעור אחוזי הגירושין, היא לא משהו רע אפילו בכך, בעינייך. תשמע, ברור שעדיף לחיות באושר ואושר, אבל אם לא חיים באושר ואושר,
אז אני חושבת שעדיף להתגרש ולהיות מאושר לבד, מאשר לסבול. אנחנו לא נועדנו לסבול. עכשיו, בעניין של התלות הכלכלית, התלות כלכלית היא הרסנית גם בהיבט, קודם כל לצערי זה יותר נשים תלויות כלכלית מגברים, כן. מן הסתם, עדיין ב-2025. אבל תלות כלכלית גם יוצרת זלזול, והקטנה, וחוסר עניין. באיזשהו שלב, הוא בעבודה, ויש לו עסק אולי, והוא מרוויח מלא כסף, ויש איזה מישהי שהרבה יותר מעניינת אותו, כי הוא יכול להתייעץ איתה, ואת יושבת בבית, ומטפלת בילדים, ואת לא מעניינת. ואין לך מה להגיד, והוא בא הביתה, ואת כאילו גמורה, כי כל היום רצת אחרי הילדים. לא, זה לא טוב. לא טוב בכלל. אז מצד אחד יש את החוסר עניין. מהצד השני, אם באיזשהו שלב הוא ירצה להתגרש ממך, הוא ירצה, לא את. הוא ירצה סתם, הוא ימצא מישהי אחרת, לא טוב. הוא לא מתעלל ולא שום דבר נגמר לו. את תצטרכי, למרות שאת תקבלי פיצוי על כושר השתכרות וכל מיני זה, את תצטרכי להמציא את עצמך מחדש. וזה יכול לקרות בגיל 50. או שתצטרכי לחיות על הכסף שתקבלי, אולי על הדירה, אולי תקבלי כמה מיליונים, ותצטרכי לחיות מהם לשארית חייך. זה לא טוב. וזה גם, אתה יודע, כל מה שקשור לעניין ולמימוש עצמי, אני כל כך חושבת שתלות כלכלית היא הרסנית, ונשים שמגיעות להם, הן פשוט שלא רוצות לעבוד, הן יכולות למצוא את עצמן מצטערות על הרגע. וואו, ואז באמת זה קשה לצמצם את הפער בגיל 50. מאוד קשה, מאוד קשה. לפעמים את עובדת עם הבעל, ואת 100% תלויה בו, והוא מפטר אותך. לכי עכשיו, תתחילי מחדש, תמצאי משרה. מאוד קשה. מאוד קשה. כן, אני לגמרי מבין, וזה מאוד מאוד מעניין. אני יכול להישאר פה רק על זה, באמת, כמו שאמרת, פרק שלם, אבל אנחנו נתקדם לעוד כמה דברים שחשובים פה, שבעצם נגעת בהקשר של חלק מהסיבות הנוספות לפרידות, וזה כמה באמת בגלל הילדים, גם נשארים, וגם בגלל הילדים באמת מתגרשים, כמו שנגעת מקודם. אני חושבת שהרבה יותר נשארים בגלל הילדים, כן. מאשר מתגרשים בגלל הילדים. נשמע הגיוני. כן, אבל יש טעות שאני רוצה, נגיד אם הייתי שואלת אותך, דניאל, כן. יותר קשה להתגרש שהילדים קטנים או שהם גדולים? מה היית אומר לי? קשה כשהם קטנים, נשמע לי הגיוני. בדיוק, כן. אבל זה הפוך. רוב האנשים אומרים, מה, הילדים קטנים, איך נעשה להם את זה? הם צריכים שני הורים. אבל ילדים קטנים נולדים לתוך מציאות של גירושים, והם לא מכירים משהו אחר, ואז אם הגירושים הם לא, אתה יודע, טראומטיים, אני לא מדברת על הסתות, על ניכור, בוא נעזוב רגע את הפתולוגיה, הם גדלים לתוך זה, הם לא מכירים משהו אחר, והם לא עוברים משבר. ככל שהם יותר גדולים, יותר קשה להם. והכי גרוע זה, ילדים בגיל ההתבגרות, כי יש להם מה להגיד, יש להם say. הם יכולים לקחת צד של ההורה שאותו הם תופסים כמסכן. עכשיו, הוא ממש לא בהכרח המסכן. אני נתקלתי בכל כך הרבה מקרים שהאישה רוצה להתגרש, אחרי שהיא עברה התעללות בלתי פוסקת, והבן 16, הבעל לא רוצה מהרבה סיבות, בין היתר כי מאוד נוח לו, וכי הוא לא רוצה לחלק את הרכוש, והוא מתבכיין לילדים, אמא מפרק את הבית, אמא הורס את המשפחה, והבן 16 בא ואומר לה, תורס לי את הבית, תורס לי את החיים, אני לא רוצה לדבר איתך, אבל היא הקורבן פה, היא פשוט לא רוצה להמשיך יותר את ההתעללות, עכשיו לך תגיד לילד, הוא מתעלל בי, הוא בוגד, זה לא טוב, אבל ילדים בגיל ההתבגרות, יש להם מה להגיד. יכול שאלה ברשותך. כן, בטח. א', נשמע סיטואציה מאוד מורכבת, שלא הייתי מייחל לאף אחד. האם מה שאת מתכוונת זה בהקשר של הנזק לילדים, או קל לזוג להיפרד? שני הדברים. הנזק לילדים, תראה, ילדים ככל שהם יותר גדולים, הם עוברים משבר יותר קשה. ככל שהם יותר גדולים? כן. גם מעבר לגיל ההתבגרות? תשמע, מעבר לגיל ההתבגרות הם כבר לא ילדים. כן, אז ככל שהם ילדים, כן. כן. כן, הם עוברים, ככל שהם בגיל ההתבגרות, כל אחד עוד פעם, כמו שאמרתי, בתחילת דרך, כל משפחה זה... לגופה, כן. אבל אני חושבת ש... נגיד ילד בן 5, סובל פחות מילד בן 12. וואו.
ילד בן 3 סובל עוד הרבה פחות. הם לא... לא מכירים משהו אחר. הם לא מכירים, הם גדלים לתוך הסיטואציה הזאת. אבל כמה זה נזק, את יודעת, תת-מודעי, נפשי, שמצליחים לשלם עליו בגיל מבוגר יותר? הפונקציה היא האם ההורים ביחסים נורמליים או לא. אם ההורים ביחסים טובים, לא, הילדים יוצאים נורמליים. אם ההורים שונאים אחד את השני, מלכלכים אחד את השני, אפילו הם גמרו בהסכם, אבל יש איזו שנאה ועוינות, הילדים נדפקים. כן. הילדים נדפקים. פשוט ככה אני ראיתי את זה גם בחיים האישיים שלי, וגם בעבודה כל כך הרבה. זה לא משנה בכלל, יכולים, אתה יודע, לגמור בהסכם, אבל עם המון שנאה, כי ההסכם הוא כי הם מבינים שאין על מה לריב, או יכולים לגמור במלחמת עולם, ואחר כך להרגיע, ואחר כך לסדר את העניינים. זה לא אומר, זאת אומרת, מערכת היחסים אחרי הגירושים, היא הדרך שבה התגרשו היא לא בהכרח אינדיקציה, הרבה פעמים כן, נשארת תיבה מאוד גדולה, ועוינות מאוד גדולה, אבל אלו שהם נורמליים, הם מצליחים לשים את זה בצד, ולהתקדם הלאה, ולהבין שבסוף הם הורים. אז הם מצליחים לשמור על ילדים יותר נורמליים. הילדים הכי שרוטים, זה אלה שהמלחמת גירושים נמשכת על הגב שלהם שנים, אפילו שזה כאילו לא מלחמה, לא מחליף איתך, כן מחליף אותך, האמא שלך ככה, האבא שלך ככה. זה נשמע כאילו זה לא יהיה רווח, כמה זה רווח באמת שהורים משתמשים אפילו בילדים כקלף. מלא, וואו. מלא. הלוא בסוף, כשנגמרת היכולת לשלוט בבן הזוג, אז יש ניסיון לשלוט דרך הילדים. זה רווח מאוד, באמת? כן, לצערי, כן. מטורף. כן, זה מטורף. את פוגשת את זה הרבה? כן. אולי אני חושבת שזה רווח, כי אני פוגשת את זה הרבה. אתה יודע, כי חלק מהעניין שאני עובדת בזה, וגם בגלל שאני מעלה את המודעות לנרקסיזם, אז המון פונים אליי, שהם סובלים מזה. אז אני לא יכולה להגיד לך אם זה הרבה, או שפשוט אליי פונים הרבה. הבנתי, מעניין מאוד. אבל גם אני... אבל הרבה אצלך. זה מספיק מעניין, כן. ואת יכולה לספר קצת יותר על באיזה אופנים אנשים עושים את זה? כי אני, באמת, זה נשמע לי זר ומטורף בו זמנית. אוקיי. בואו נתחיל עם זה, שכל דבר שהוא מעבר לשגרה מחייב חתימה של שני הורים. נגיד אבחונים, נגיד טיפול פסיכולוגי, נגיד לקחת ריטלין שהיום מאוד רווח, חתימה של שני הורים. עכשיו אחד ההורים לא חותם. לא מוכן טיפול, אני מתנגד לטיפול, כי אולי בטיפול הילד יספר מה הוא עובר. אין טיפול, אז צריך לפנות לבית משפט על כל דבר. אני ראיתי כאלה שלא מוכנים להגיד איפה הם במלחמה, עם האיראנים. שואלים אותך מה קורה עם הילד, נופלים פה טילים מאיראן, לא עניינך. מה המוטיבציה ללא לענות? מה המוטיבציה? התנקמו, נקם. פשוט נקם. כן, שנאה מאוד גדולה. זה נורא. זה פשוט נורא. זה נורא, וזה... אין כל כך מה לעשות עם זה. זה הדבר הכי גרוע. שפשוט חוסר שיתוף פעולה, ולא מגיע, כן מגיע, לא מוכן להחליף, לא מאשר, את לא תיסעי עם הילד, מלא דברים כאלה, והמערכת המשפטית היא כל כך עמוסה, שזה לא מעניין אותה. זאת אומרת, אנשים חושבים שיפנו לבית משפט, ומישהו יעשה סדר, או ינזוף, או יקרא לסדר להורה השני, וזה לא קורה, זה לא מעניין אותם. בסופו של דבר, המערכת אומרת, בסדר, אתם צריכים תיאום מורי, אנחנו נמנה מישהו שיעשה לכם תיאום מורי, אבל לא קורה כלום, אם אין שיתוף פעולה, וזה סבל, כן, זה סבל. אז זה בעצם, הדרך להימנע מזה היא בבחירת הבן זוג מלכתחילה? כן. כן. וגם, אתה יודע, איך מנהלים גם את הזוגיות? אני לא חושבת שבאמת אפשר לבחור מלכתחילה ולדעת מראש איך יתנהג כל אחד. אבל עצם זה שאתה לפחות, אני מנסה, את יודעת, לחשוב איך אני יכול להימנע מדברים כאלה, אני מניח שזה בעניין כמה אתה מודע בזמן הבחירה, כי הרבה אנשים נכנסים לזוגיות מסיבות אחרות לגמרי. נכון. נטו רגשות ונטו התלהבות. נכון, צריך לשים לב. מראה חיצוני. כן, צריך מאוד מאוד לשים לב לדפוסים. ויש דפוסים של מערכות יחסים רעילות, שאנשים לא מודעים אליהם בכלל.
ואז, once אתה מבין את הדפוס, אתה יכול להימנע מזה. גם אם זה נראה מדהים בהתחלה. כן. את באמת חושבת שזה אפשרי, או ש... כן, אני חושבת שזה אפשרי. וואו. אז היינו בכמה אנשים משתמשים בקלף של הילדים כדי... את אומרת, באמת הסיבה היא נקם בדרך כלל? פשוט... או שגם אנשים, אני חשבתי שגם תתני דוגמאות, אולי שקיים, כאילו זה מה שאני הבנתי מתשובתך בהתחלה, שבעזרת הילד אני אמנע מהגירושים לקרות בכלל. לא, אני מדברת על מצב שכבר התגרשו, ועדיין ממשיכים, עכשיו לפעמים... הסתה והדברים האלה. הסתה, שנאה מאוד גדולה שמפעפעת לילדים, דברים שהורסים לילדים את הנפש, והרבה מאוד אנשים, זה כאילו לא מעניין אותם. או שהם לא מבינים, אתה יודע שנכון שהיינו קטנים, אולי אתה קצת יותר צעיר, אבל כשאני הייתי קטנה, אז היו מעשנים בבית. היו מעשנים במטוס. כן. אתה לא הכרת, כאילו, אירוע כאילו, טיסה שלמה מעשנים במטוס. היו מורחים אותנו בשמן אגוזים, והולכים לים, מתגנים, ולא עשו את זה בכוונה, חשבו, פשוט לא הבינו שזה לא תקין. אותו דבר, אנשים... חוסר מודעות. מעשנים לילדים שלהם את הנשמה, והם לא מבינים שהם עושים נזק, הם חושבים, שטויות, זה אפילו לפעמים קצת מצחיק אותם. וואו. כן, זה חוסר מודעות. איך זה בפועל בא לידי ביטוי? איך זה נראה? אמא, אבא אמר שאנחנו לא מעניינים אותך. אבא אמר שאתה אוהב את החבר שלך יותר מאיתנו. למה את לא מכינה לנו סנדוויצ'ים כאלה כל יום? למה? כי אני צריכה לצאת לעבודה ב8 ואין לי זמן. אבא אמר שלא אכפת לך מאיתנו. נגיד, זו דוגמה כזאת. או אמא אמרה שאתה לא אכפת לך מאיתנו, שאתה לא אוהב אותנו. החברה שלך איתך רק בגלל הכסף. עכשיו, היום היה לי את המקרה הזה, אני מדברת על מישהי, היא באה בשביל הסכם ממון, אבל הם פרק ב' ואני מכירה אישה עצמאית לחלוטין, כלכלית, והבת של הבן זוג שלה אמרה לו, אתה קנית לנטלי את הג'יפ? אז הוא אומר לה, לא. האמא הכניסה לראש שנטלי נמצאת עם אבא בשביל הכסף, אז אבא קנה לנטלי את הג'יפ. ממש לא, נטלי יש לה מספיק כסף לקנות לאבא ג'יפ. אבל אתה מבין, וזה הרעלה כזאת ש... וואי, ההסתכלות שאמרת שזה כמו אישון, כמו פשוט חוסר מודעות, אני ממש מבין. כן, אנשים שהם חלשים, הם הרבה פעמים מנסים להישען על הילדים שלהם. הם לא מבינים שהילדים זה משענת כנראה רצוץ, שחבל מאוד להישען עליה, אבל זה צריך להיות הפוך. ברור, אבל אתה יודע, יש הרבה אנשים שאין להם אפס מודעות. ואז מהם צריך להתגרש, זה נשמע סיוט. כן, אבל עוד יותר סיוט לחיות איתם. כן. אז מה באמת עוד בסיוט שאנחנו לא, שהאיש, את יודעת, מהצד שלא חווה דברים כאלה, כמוך או על בסיס יומיומי. תשמע, הסיוט הכי גדול בקשר לילדים זה ניכור הורי. זה הסיוט הכי גדול. וזה הרבה יותר רווח ממה שאנשים חושבים. אני רק בשביל מי שלא יודע מה זה ניכור הורי. ניכור הורי זה לא כל מילה שאומרים לילדים זה נחשב לניכור הורי, לא. ניכור הורי זה שאחד ההורים שוטף לילד את המוח בכזאת רמה, שהילד לא מוכן לפגוש את ההורה השני, מנתק איתו קשר. וזה דבר נוראי, זה גורם לילדים ברמה של הפרעות אישיות, ברמה של קושי לנהל קשרים בכלל, לסמוך, וגם זה נותן לילדים איזושהי אשליה שיש להם כוחות הרבה יותר ממה שיש להם. זאת אומרת, אם אני יכול או יכולה לבחור מי אבא שלי, אני מחליט שאני לא רוצה את האבא הזה יותר, הוא לא אבא טוב, אני מנתק אותו. בהמשך אולי אני אוכל לבחור מי יהיה אמא שלי, או שאני אגיע לבית ספר או לצבא, והמפקדים שלי יגידו לי מה לעשות. מי אתם? אני בוחר את האבא שלי, אז אתם תגידו לי מה לעשות. זה נותן לילד תחושה של כוח בלתי מוגבל, שגורם לו גם להפרעות הסתגלות.
דברים מאוד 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 קשים. זה נשמע גם כמו ילדים, את יודעת, של מלכים וכאלה בהיסטוריה, שידוע שהם הפכו להיות עריצים רעים, וזה מגיע מאותו... בעיקר הם ילדים מאוד מאוד מסכנים. כן, שנותנים להם אבל יותר מדי... כוח. הרעפה, כן, וכוח. אבל אתה יודע מה זה? שאחד הילדים מתנתק מהורה, זה דבר נורא. המערכת בעבר ניסתה לטפל בזה, לצערי היום, הרבה מאוד מקרים, המערכת לא מטפלת. אין לה יכולת, לא מוכנה, אין מה לעשות, מאוד מאוד תלוי בקייס, אם זה מטופל או לא. לפעמים תופסים את זה בזמן, אפשר לטפל את זה. למשל, יש לי תיק שבו השופטת ורד פינקלשטיין, בבית משפט לענייני משפחה בתל אביב, נתנה, זה זוג שאחרי הסכם גירושים מאוד נדיב, ויום אחד האמא החליטה שהילדות לא יכולות יותר לבוא לאבא, והיא פשוט נתנה החלטה שכל פעם שהאמא לא תאפשר לילדות לבוא לאבא, או לטיפול, כי היא מינתה גם מטפל, היא תשלם 2,500 שקל. וואו. ובזה נגמר הניכור. בזה נגמר. אבל מצד שני, יש לי מקרים אחרים, שאני לא אנקוב בשמות השופטים, אבל שפשוט לא מוכנים לקבל החלטה, והילדים נהרסו להם החיים, בגלל שופטים. לא מוכנים לקבל החלטה. זה אפילו מפתיע שלשופט יש את הסמכות לעשות כזה דבר. איזה דבר? לעשות כזו החלטה, שעל כל פעם איך בכלל מודדים את זה? בוודאי שיש סמכות. כל פעם שהיא אומרת... כל פעם שהיא לא מאפשרת לקחת את הילדים. האבא מדווח והיא משלמת 2,500. כן, אבל זה לא קרה יותר, כי ברגע שהיא הבינה שיש... לפעמים צריך סנקציה כזאת בשביל לסדר את העניינים. אבל כל ניסיון של בית משפט לטפל בזה הוא מבורך, כי אם מטפלים בזה ביד תקיפה, זה כן יכול להסתדר. אבל הרבה פעמים פשוט לא מטפלים בזה. כמה מין ויחסים אינטימיים, והחוסר בהם, או כן, או כמה הם קיימים או לא קיימים, הם סיבה לגירושים, מניסיונך? זה משהו שמדובר בכלל? בטח, בטח. קודם כל תתפלא כמה זוגות מוותרים על סקס. אין סקס כבר שנים. או שאחד מהם חושב שאין סקס כבר שנים, ולשני יש. וואו. חוץ מזה, כשפתאום... תראה, המשיכה מן הסתם דועכת עם השנים, זה דבר טבעי, אבל לפעמים באמת שזה הרבה שנים שאין סקס, וזה קורה המון. קורה המון. אנשים מתעוררים ואומרים, די, אנחנו רוצים. אני זוכרת שהייתה לי מישהי בת 42, אמרה, אני רק בת 42, למה אני צריכה לוותר על סקס? מה אתה אומר? ממש לא צריכה לוותר. אפילו הפוך. כן, בדיוק. כן. השאלה היא כמה זה מדובר גם. כמה זה מאחורי הקלעים משחק תפקיד, וכמה בפועל אנשים ניגשים לבית משפט עם סיבות בסגנון הזה. תראה, לבית משפט זה פחות מעניין. בית הדין הרבני זה רלוונטי. כן, ברור. אתה יודע, גם לא תמיד הסיבות שמדווחות במרכאות בבית המשפט הן הסיבות האמיתיות. זהו, כן. אנחנו לא תמיד יודעים הכל גם. אבל אולי בתור עורכת דין שמלווה, את שומעת יותר את... אני שומעת, ואני גם, אתה יודע, לפעמים באים אליי לייעוץ, ואומרים לי, טוב, אוקיי, אנחנו לא מסתדרים. טוב, בסדר. יש לך מישהו? איך ידעת? איך אפשר אחרי 16 שנה להחליט שלא מסתדרים? תמיד יש עוד משהו. תמיד יש איזשהו טריגר שמביא את הלא מסתדרים במרכאות לידי סיום. כי אנשים יכולים לא להסתדר גם 20 שנה, אתה יודע, ולא להחליט להתגרש. כן, אז בדרך כלל יש איזה טריגר שגורם לזה שאוקיי, סיימנו. אוקיי, אז אני משהו שאני מנסה להבין מתוך כל הדברים, ואולי תוכלי לעזור לי קצת יותר, גם בתור מישהו, אני לא נשוי, ומאוד מעניין אותי איך לגשת לזה נכון, כי גם אותי מפחיד גירושים. יש משהו שאפשר לזהות בתוך המערכת יחסים, שאתה יודע שאתה עומד ללכת לכיוון הזה, ואפשר להציל עוד, ואת מזהה את זה אצלך. מה, לפני שמתחתנים? לא, לפני גירושים, בתוך הנישואים. תראה, קודם כל צריך ללמוד לזהות דפוסים. צריך להבין מה קורה. וכאן אנחנו ברשותך כן ניכנס קצת לנרקסיזם. בטח, כן, שממילא רציתי להגיע אליו. כן, אז בוא נדבר על זה.
הרבה מאוד אנשים חיים בתוך הבית שלהם, או בתוך מערכות היחסים שלהם, ולא מבינים שיש פה איזשהו דפוס שהוא משותף להרבה מאוד מערכות יחסים. ואז הם בטוחים שמשהו לא בסדר אצלהם. ברגע שאתה מבין שמדובר בדפוס, אתה כבר מסתכל על זה אחרת לגמרי. לדוגמה, מערכות יחסים עם נרקסיסטים או רעילות, זה רכבת הרים. והרכבת הרים הזאת היא מלכודת, כי זה אף פעם לא הכל רע. שהכל רע מאוד קל. מתגרשים, סבל, לא מוכנים להיות, עוזבים. מה הבעיה? הבעיה היא שזה עליות מאוד מדהימות וירידות מאוד חדות. רכבת הרים מהמפחידות. לא בלונה פארק. ממש מפחידה. אז כשטוב זה מדהים, ואז אתה מתמכר לטוב, אתה רק רוצה עוד קצת מהטוב הזה, ואז כשרע זה גיהנום. גיהנום, אבל אתה אומר, אבל איך זה יכול להיות? לפני רגע, הוא איש טוב, הוא לא איש רע, הוא איש מדהים, ואז אתה עושה מה שאתה יכול, בשביל שהרע יסתיים ויחזור להיות הטוב. וזה הטראומה בונדינג, זה קשר טראומטי. ולכן מאוד קשה לצאת ממנו, כי כל הזמן אתה בתקווה, שלא יהיה יותר רע. לא, אני אשתנה, הכל יהיה בסדר, לא יהיה יותר רע. אז צריך לשים לב לדפוסים. כן, מה שאתה בעצם צריך לצפות זה שלא יהיה גם כל כך טוב. צריך לצפות למשהו יותר רגוע אולי. רגוע, בדיוק, בדיוק, בלי הדרמות המטורפות האלה. את מכירה את אסתר פרל אולי? בטח, בטח. אז יש לה משפט שאותי מלווה, שזה בעצם תבחר את הבת זוג שלך או את בן הזוג שלך, לפי מי מרגיע לך את מערכת העצבים. וזה בדיוק הפוך ממה שאת מתארת. זאת אומרת, נכון. בלי רולר קוסטר, זה הפוך ממה שאתה רוצה. נכון, כי הרולר קוסטר הזה, זה מטורף. זה פשוט, זה באמת, אנשים לא מבינים. הם חושבים שזה רק אצלהם, הם חושבים שתכף יהיה, ברגע שאתה מבין שמשהו הוא דפוס, קשה לך כבר לא לראות אותו. או גז לייטינג, למשל. גז לייטינג זה... אני מכיר, כן. זה בעצם להגיד לך שמה שקורה הוא בגללך, אבל... לא, גז לייטינג זה לערער את תפיסת המציאות שלך. נגיד, אני אומרת לך, אתה אומר לי, רות, היום יום רביעי, השעה ככה וככה, ואני אומרת לך, לא, אבל קבענו בחמישי. אבל הנה, אני אומרת, לא, זה ערעור על תחושת המציאות. עכשיו, מאיפה זה מתחיל? היה סרט בשנות ה-40 שנקרא גז לייטינג, שבו זוג עבר לבית, אז לא היו מנורות חשמל, היו מנורות גז. והבעל היה מעמעם את האורות ודופק בקירות, ושייט אומרת לו, אתה רואה את השמוע? הוא אומר לה, לא. והיא הייתה בטוחה שהיא משתגעת עד שהגיעה לאשפוז. עכשיו, גז לייטינג זה כל הזמן, לא אמרתי, לא הבטחתי, את משוגעת, את מגזימה, את חולת נפש, וזה לא קרה. הכל בסדר, תמשיך. אוקיי, זה לא, אז זאת אומרת, הגז לייטינג, והרבה פעמים את מגיעה למצב, שאת צריכה להתחיל לרשום לעצמך דברים, לתעד מה היה, בשביל להבין שאת לא משתגעת. אבל לפני שמבינים שיש דבר כזה, רוב הנשים בטוחות, שהן משוגעות, והאיום הידוע, אני אוכיח לכולם שאת חולת נפש, ואני אקח לך את הילדים. זה איום שכולל אותך בתוך מערכת יחסים, המון פעמים, ולאורך זמן. כן, דבר יותר מפחיד, וגם את מאמינה לו שאת משוגעת. וזה גם באמת יעבוד. בית משפט ייקח, אם את באמת משוגעת. לא, בחיים לא. זה לא. בחיים לא, זה לא עובד. זה סתם איום חסר שחר, ואתה גם בדרך כלל לא מסוגל לגדל את הילדים, לא רוצה אותם, ואם יש מישהו משוגע זה אתה, אבל... פה זה כן, את התנסחת בלשון נקבה, כי זה רווח יותר, או ש... כן. פה זה יותר רווח. זה יותר רווח, יש גם נשים שאומרות, אתה לא תראה את הילדים שלך בחיים, כן, לא, אבל עניין הנרקסיזם והגז לייטינג הזה. אוקיי, אז אני עושה דיסקליימר, מגיעות אליי הרבה יותר נשים שעוברות את זה. זה לא אומר שיש יותר נשים מגברים, אבל ממה שאני רואה, כן. מעניין. יש יותר גברים. זה קשור למה שאמרתי קודם, גם האופי של ה... זה תלוי למי פונים. מה עוד את יכולה להגיד על בעצם מערכת יחסים עם נרקסיסטים, הגירושים מנרקסיסטים? אז יש את השלב, קודם כל יש את ההפצצות אהבה, שזה, כל אחד צריך להכיר את זה, כי זה נכון גם לפני שהם מתחתנים.
בהפצצות אהבה זה שאתם מכירים, וזה פתאום, זה חלום. זה החלום. הוא עשיר, הוא חתיך, הוא מצליח, הוא מפציץ אותך בפרחים, והוא פתאום מזמין לכם וויקנד בלונדון, בביזנס, ואת אולי שבועיים איתו, ואת בשוק, והוא קונה לך, ומגיע לך לעבודה, כל יום זר שושנים אדומות, והוא אומר שאת אהבת חייו, ושהוא בחיים לא פגש מישהי כמוך, והוא בחיים, הוא חייב להתחתן איתך, והוא חייב לעשות איתך ילדים, והוא רוצה להכיר את ההורים שלך, ורוצה להגיד להם תודה שהם הביאו לעולם את היצור המושלם הזה. הוא נורא רוצה להכיר אותך להורים שלו, כי את אשתו, הוא יודע את זה, חד משמעית. עכשיו, זה לא חלום? זהו, לי זה נשמע מפחיד. אבל רוב הנשים בטוחות, שהן חיות החלום. כן. את מדברת ממש על שבועיים, ממש מהר, כאילו, לא... אם זה קורה מאוד מאוד מהר, זה לא נורמלי. כן. צריך לשים לב לזה. ועל רוב הנשים זה כל כך כיף, שאת אומרת, וואו. עכשיו, בבת אחת, זה יכול להיפסק. ואז את רק מחפשת לקבל את זה עוד, את כל הטוב הזה. מתחילה ביקורת, מתחיל בידוד. כל החברים שלך, יש לו מה להגיד עליהם, הוא לא אוהב להיות איתם, יש לו מה להגיד על המשפחה שלך, הוא עושה את זה במסווה בהתחלה של דאגה מאוד גדולה, אבל למעשה, הוא מבודד אותך, אחר כך מתחיל המון ביקורת על איך שאת נראית, על מה את לובשת, על מה את זה, את נכנסת להיות תחת שליטה. אבל זה לא רציף, וכל הזמן יש פתאום עוד קצת מהטוב הזה. ואז זאת אומרת, הוא הכי אוהב אותי בעולם, הוא הכי דואג לי, זה מדאגה, הוא באמת רוצה שיהיה לי טוב, ואת מאמינה לו. וזה מלכודת נרקסיסטית קשה. וזה בעצם המערכת יחסים עם נרקסיסט, ואז מגיע גירושים מכזה אדם. כן, עכשיו, כשאת, קודם כל, באיזשהו שלב, הרע הופך להיות הרבה יותר גדול מהטוב. גם, מה זאת אומרת? את הראית את הטוב שהוא מאוד מאוד... כן, המריבות הם גיהנום. אנשים יכולים לריב, זה לא אמור להגיע לתהומות. זה מגיע לפעמים לתהומות, להתקפי זעם, לפחד ללכת... בתוך הבית שלך, לעונשים. אתה מכיר עונשים? אז יש טיפולי שתיקה. אנשים לפעמים לא ידעו שזה דפוס ידוע. הוא מפסיק לדבר איתך. אבל לא לחצי יום כי אתם כועסים, חודש, לא מדבר. זה התעללות. זה נחשב לאלימות רגשית, התעללות רגשית. אין מה לעשות עם זה, כי זה פסיב אגרסיב, אני פשוט לא מדבר. מה? לא עשיתי לך כלום, לא מעוניין לדבר איתך. גם לא מסתכל עלייך. זה לחיות בתוך, את מוכנה לעשות הכל שזה ייגמר, את תתנצלי, את תבטיחי לו, הוא מחליט מתי זה ייגמר, זה משאיר אותו בשליטה. ואם באיזשהו שלב, את אומרת, אוקיי, אני רוצה להתגרש, מתחיל שלב השאיבה, הוברינג. זה, הוא עושה הכל, מבטיח לך, ואני אשתנה, ובסדר, בואי נלך לטיפול, לפני זה את ביקשת שתלכו לטיפול, הוא אמר, אני לא צריך שום טיפול, תלכי את משוגעת. אנחנו נלכת לטיפול, אני אשתנה, אני מבטיח לך שאני אשתנה, והוא מסכים ללכת לטיפול, הולכים לטיפול, ואז אחרי 3 פעמים או פעמיים, 3 פגישות, או 2 פגישות, הוא מפסיק את הטיפול, אבל את כבר חזרת, את הרבה יותר חלשה. וכולן עוברות את שלב השאיבה, כי הדבר הכי הגיוני זה להגיד, אוקיי, אני מעדיף לתקן מלפרק, נכון? זה בסדר, אבל צריך לשים לב. שלב השאיבה לא אמור לקרות יותר מפעם אחת. אם אתה מחליט ומנסים, והכל חוזר להיות אותו דבר אחרי די מהר, אחר כך יותר קשה לצאת, אבל צריך לדעת לזהות את זה בתור דפוס. וואנס הוא מבין, יש את השלב של הגירושים עצמם, שהם לא פשוטים. זה, אם את לקחת, נגיד, עורך דין או עורכת דין לייצג אותך, הוא תמיד ימצא למה הם הכי גרועים בעולם, הם יקחו לך את כל הכסף, הוא רוצה לבודד אותך. אנחנו נסיים בינינו, נסיים יפה, לא צריך עורכי דין בתמונה, הכל בשביל להשאיר את זה בתחת שליטה. כן, להחליש למעשה. להחליש ולהשאיר אותך תחת שליטה, כן. יש אבל פה איזשהו ניואנס בין מערכת יחסים טובה,
עם עליות וירידות, לבין באמת הנרקסיזם הזה? בוודאי, בוודאי. איך אפשר להבחין? יש מצב שאנשים עכשיו מקשיבים, הם כאילו במערכת יחסים טובה, ואנחנו טסים עליו, הוא עף עליי, והכל מדהים, וזה, איך אני יודעת אם זה בעצם מצב רע להיות בו או לא? תשמע, קודם כל בשביל זה יש את הקורס שלי, לא כולם נרקסיסטים, באמת. יש לי קורס דיגיטלי שקוראים לו לא כולם נרקסיסטים, שהוא ממש מעביר תהליך בשביל זאת, כי באמת לא כולם נרקסיסטים, וצריך לדעת איפה זה נמצא, אם זה, את נמצאת תחת שליטה, אם יש פה צורך מאוד גדול בשליטה, מהם השלבים של הקשר שאת מזהה, האם כל הטכניקות שליטה של הנרקסיסטים מופעלות עלייך, אז את צריכה להבין איפה את חיה. ועדיין צריך לעבור כמה שלבים בשביל לקבל את ההחלטה, כי יכול להיות שזה, את מבינה שהוא נרקסיסט, אבל הוא הנרקסיסט שלך, וסך הכל זה בסדר, וזה גם בסדר, לא כל נישואים לנרקסיסט חייבים להסתיים בגירושים. אתה יודע, זה מאוד תלוי במינון, מאוד תלוי ביכולת לשאת את זה, כי הלא נרקסיזם זה רצף, בסדר? יש את ההפרעות אישיות הנרקסיסטיות ואת הפסיכופטים, שאיתם באמת זה אירוע אחר לגמרי. אבל יש כאלה שיש להם קווים, שגם הרבה פעמים קווים נרקסיסטיים הם גם חיוביים. וזה ניתן, אפשר לנהל את זה, ואפשר לטפל ללכת לטיפול זוגי, ויש באמת רצון, כאילו לא מבינים שאי אפשר לעשות מה שרוצים, מוכנים לקבל גבולות, מוכנים להגדיר מחדש את מערכת היחסים. אז אפשר לשרוד את זה, ואפשר אפילו לפרוח. כן. אבל זה מאוד מאוד תלוי גם בנכונות. זה עניין של יכולות זיהוי ממש ברמה פסיכולוגית של בן אדם. זה צריך בעצם, אפילו צריך בקורס, זה מה שבעצם את מלמדת. תראה, אני לא יודעת מה זה אומר פסיכולוגיה, אבל בסוף זה הכל... שפת גוף אפילו. לא. זה פשוט מנגנונים שמופעלים. עכשיו, כשזה בתוך הבית, אתה לא יודע שזה מנגנון, אתה חושב שככה זה, אתה חושב שאתה גם הרבה פעמים לוקחת אחריות. אני אשמה, כי הוא מאשים בהכל, הוא אף פעם לא לוקח אחריות, אז את בטוחה שאת אשמה, ואם תעשי אולי עוד משהו לקראתו, אולי זה יהיה בסדר וזה. את צריכה להבין איפה זה דפוס חוזר. איפה יש מנגנונים שמיועדים לשלוט בך. אצל הנרקסיסטים כמעט הכל מופעל כדי לשלוט בסיטואציה, הם לא מסוגלים לאבד שליטה. ואז לך תתגרש מהם כשהם צריכים לשלוט בהכל, זה מאוד קשה. ממש. אבל הנקודה היא בעיקר לזהות את הדפוסים. ברגע שאתה מבין שזה דפוס, אתה לא יכול לא לראות את זה. אבל המון המון זמן, אתה לא רואה, וגם הרבה פעמים מעדיפים להתעלם, ושוכחים ומדחיקים, עד שפתאום... ואז מה, נניח ומבינים שכן? מה אפשר לעשות עם זה? יש כמה דברים, אפשר או להחליט שהם מתגרשים בכל מקרה, או להחליט גירושים אבל יהיו יותר קשים עם אדם מהסוג הזה? בדרך כלל קצת יותר קשים, כן, אבל עוד פעם אין חוקים. הדבר הזה מאוד תלוי מה יש, מה אין. לא, זה לא, באמת שאין חוקים. כן אפשר, רגע שנייה. תתחיל לחוב לי הראש שנייה. בטח. תצא גם אפשר, אנחנו כאילו, לא עוד יותר מדי, אבל... הזמן כבר אנחנו. אנחנו שעה וקצת. בסדר. כן. יש לי זמן. יש לך זמן, כן. אז אפשר, גם יכול מאוד להיות מצב, שאחד מבני הזוג מבין, נגמר הסיפור שלא מוכנים יותר לקבל את זה, והוא כן מוכן לעשות שינוי, הוא כן מוכן ללכת לטיפול, וכן מוכן לסדר את העניינים. אם יש באמת רצון אמיתי לטפל, אפשר לטפל. לא כל מקרה חייב להסתיים בגירושים. אבל עוד פעם, זה תלוי במינון הפתולוגיה. כן. כמה זה קשה. וכמה, וזו שאלה קצת אולי יותר, אני לא יודע אם זה אפילו, אני מניח שאת מתעסקת עם זה, כן, אבל אלימות. כמה זה מגיע לשם גם? לאו דווקא אפילו עם נרקסיסטים, בכללי, בהליכי גירושים ומסביב. ברור שיש אלימות. את פוגשת את זה בעצמך? אצל לקוחות שלי? אצל לקוחות, כן. בטח, בטח, כן. אבל אתה יודע, הרבה פעמים זה, נגיד היום היה אצלי מישהו שאמר לי, שהילד מגיע עם סימנים של ממש ציפורניים של האמא, שהיא לא חוטפת עליו התקף זעם. יואו.
מה, ואיך מתמודדים עם זה? זה לא פשוט, או שצריך ללכת למשטרה לדווח, או להזהיר ולהגיד, אני יודע מה קורה אם לא תפסיקי, לא פשוט. זה לא עוזר לקייס כביכול, של הלקוח שלך? תשמע, לך תוכיח. לא, זה יותר מורכב, כי א', אם אתה יודע שיש אלימות כלפי הילד, אז צריך לטפל בזה, וב', אם זה משהו שכן אפשר להזהיר, ולא להגיע למצב שמערבים משטרה ועושים. זה עדיף? תלוי באיזה רמה, תלוי כלפי מי. בעיקרון, אם יש אלימות כלפי ילד, צריך ללכת למשטרה. אבל לפעמים, אם זה אירוע חד פעמי, ומבינה ששמים לב, זה לא... אתה יודע, לא כל דבר. אז פה את נתת אבל גם דוגמה מאוד מאוד קיצונית, אני אפילו לא ציפיתי לאלימות כלפי הילד, אבל אלימות אחד כלפי השני, כמה זה רווח? רווח. באמת? כן, רווח. לא כולם, אבל כן, רווח ובכל כל הצורות. לא, גם בכל הצורות, אבל גם בכל המגזרים. וואו. זאת אומרת, זה לא רק אנשים שהם, זה יכול להיות גם אנשים מאוד מאוד עשירים, ויש אלימות, כן. ופיזית. אני מדברת על פיזית. כל מגוון האלימויות אחרות, ויש הרבה סוגים של אלימות, זה מופיע אצל כולם. שגם כן נשים וגברים פה זה לא בהכרח, או שגם פה זה גברים זה יותר? יש הרבה נשים אלימות, אבל פחות שומעים על זה. כן. אני חטפתי צלחות בראש פעם. באמת? כן, במערכת יחסים. אני מקווה שברחת. כן, ברור. זה דרך אגב, אלימות זה קו אדום. כן. אבל זה נתתי דוגמה בכוונה של משהו שהיה לי קשה לאפיין כאלימות, כי זה לא... זה אלימות. זה אלימות. לזרוק על מישהו דברים זה אלימות. למנוע יציאה. כן. זה אלימות. לירוק זה אלימות. שלא נדבר על לשבור, ואלימות כלפי חפצים היא גם אלימות. לשבור כוסות, לשבור צלחות, זה אלימות לכל דבר. ואלימות כלכלית דיברנו, אלימות רגשית, כללות, הפחדות, הכל אלימות. וזה באמת רווח הרבה, את פוגשת את זה הרבה. כן. וכמה באמת זה עוזר, אני מנסה גם להבין, כי אני לא מהעולם, כמה זה באמת קל יותר להתגרש במקרים כאלה, יש דברים שאתה היית רוצה להישען עליהם, דברים רעים, אומרים גם, את יודעת, לסמן, לאסוף דאטה, מה שנקרא. כן, תראה, לצערי, זה לא, מקרים של אלימות לא הופכים את הגירושים ליותר קלים, אלא להפך. כי ברגע שזה גם יש את כל הסיפור הזה, זה לא שמישהו מקבל עונש על אלימות. אלא אם כן, באמת מגיעים לכתב אישום, ויש פיצויי נזיקין, וזה, אני לא מדברת על זה. כן. אין עונש מבחינת חלוקת רכוש. אוקיי? זה לא מקנה נקודות, זה לא אם מישהו היה אלים, אז עכשיו ייתנו לאישה את כל הבית. זה לא קורה. ואנשים לא מבינים את זה. הם חושבים שאוקיי, אם היא בגדה, אז היא מפסידה הכל. אם הוא בגד, אז הוא ישלם קנס. אין, לא, אין. חלוקת הרכוש לא מושפעת מהתנהגויות. חומרת המעשה. כן. אבל, אוקיי, אז אני אשמח שתסביר קצת יותר על התהליך עצמו גם, שמה כן יקבע. יש דברים שיכולים בכלל לשנות את האופי חלוקת רכוש ודברים כאלה באמת בהקשר הזה? אז באיזה אופן זה עובד? תראה, יש התנהלויות שהן כן יכולה להיות להן משמעות בחלוקת הרכוש. למשל, אדם שלקח את כל הכסף של בני הזוג והפסיד אותו בבורסה. ואז הוא אומר טעות בשיקול דעת. אז בית משפט צריך להתייחס ולהגיד, האם הטעות הזאת לכאורה, היא משהו שגם בן הזוג השני צריך לשאת בו, כן. לשאת בו. הימורים. כן. הימורים. יכול להיות הימורים בבורסה, אבל יכול להיות. זה נכון? שאתה כל יום משקיע באופציות מעוף ומפסיד את הכסף, זה כמו הימורים, אבל יש גם הימורים בקזינו. שמפסידים כסף, לוקחים הלוואות, פתאום מגיעים השוק האפור, יש לזה משמעות. כשצד אחד משקיע
כספים חיצוניים ברכוש המשותף, והוא מבקש חלוקה לא שוויונית של הרכוש. שצד אחד הרבה יותר חזק כלכלית מהצד השני, הצד השני יכול לבקש חלוקה לא שוויונית של הרכוש. יש סעיף בחוק יחסי ממון שמאפשר את זה. זה לא תמיד קורה, בדרך כלל זה מאוד מאוד קשה שזה יקרה, אבל זה אפשרי. וכשאת אומרת שבעצם מאשרים, לא מאשרים, מי עושה, באיזה אופנים זה קורה בכלל? בעיקרון, אם לא מגיעים להסכם, אז צריך להגיש תביעה. ואם מגישים תביעה לבית משפט, או לבית הדין הרבני, שיש לו גם סמכות לדון ברכוש, בסופו של דבר צריך לנתן, או להגיע להסכם, או לנתן פסק דין, בשאלה הספציפית שעומדת לדיון. למשל, האם השבחת החברה היא נכס משותף? האם הבעל שלקח את כל הכסף הפנוי, ובתוך שנתיים הפסיד אותו ב100%, מחק תיק של מעל 1,000,000 שקל, צריך לשאת באחריות לזה, או לא? האם הוא יוצא מזה בלי כלום, ועוד מקבל חצי מכל הזכויות הסוציאליות של האישה, או לא? יש... וכמה מגיעים? אמרת שאם לא מגיעים להסכם, אז הולכים לתביעה. כמה לא מגיעים להסכם? את בעצם בתהליך שלך עוזרת להגיע גם להסכם. כן, תראה, החוק היום, השתנה ב-2006, כבר כמעט לפני עשור, שמתחילים עם בקשה ליישוב סכסוך, שזה רק בקשה טכנית, ובעצם יש 60 יום מינימום, שבו המחוקק ציווה עלינו לנסות להגיע להסכם. רק מה העניין? שחלק גדול מהאנשים לא בשלים מיד להגיע להסכם. השאלה אם יהיה הסכם או לא יהיה הסכם, היא רק שאלה של בשלות נפשית ורגשית, כי את כל תיקים אפשר לפתור. לפעמים מגיעים להסכם אחרי פסק הדין בערעור. ואז לפעמים מעריכים את התקופה של ה-60 יום, ועושים עוד ועוד ניסיונות, שרואים אם יש עם מי לדבר. ולפעמים צריך ללכת להליך משפטי, וגם במסגרת הליך משפטי, בכל שלב המערכת מאוד מאוד מעודדת הסכמים. אז לפעמים מגיעים לדיון ראשון, ויש שופט שמבין מה קורה, ואומר, תראו, תגמרו את זה, וזה עוזר, וזה מדרבן. לפעמים מחליטים באיזשהו שלב, להפסיק וללכת לגישור. בתי הדין הרבניים עוזרים בהרבה מקרים להגיע להסכם, לפעמים לא, אבל הרבה פעמים כן. אז רוב התיקים בשלב כלשהו מגיעים להסכם. והסכם ממון פה עוזר? לפעמים עצם ההסכם ממון גורם להליכים שלמים, לביטול הסכם ממון, והאם ההסכם תקף או לא תקף, יש. זה מאוד מפתיע אותי מה שאתה אומרת. היה לי משהו שהרגיע אותי בראש, שהסכמי ממון יכול באמת לעזור. לא. יכול... תשמע, הוא יכול לעזור לתוצאה הסופית, כי אם ההסכם תקף, קשה מאוד להתווכח איתו, גם אם הוא לא הוגן. כן. אז בתי משפט לא פחות עובדים על הוגנות, יותר על חוק. כן, על משפט ולא על צדק. ברור. יפה, זה גם קשור, אני מתעסק פה הרבה בבתי משפט, דווקא לא נוגע בענייני משפחה לרוב. וזה מעניין שזה אשכרה חופף בכל הצדדים. תראה, יש מקרים שאתה באמת רואה שמנסים לעשות צדק. יש מקרים, אני לא אומרת שלא. אבל בהרבה מאוד מקרים, המערכת כבולה, וגם צדק זה עניין יחסי. ברור. הצדק שלך לא בהכרח הצדק של הצד השני, וכל אחד רואה את זה אחרת. האישה אומרת, אני לא עבדתי, הקדשתי את עצמי, הבאתי לך 4 ילדים, אתה צריך לתת לי חצי מהזה, והוא אומר, מה, את לא עבדת, אני עבדתי, קראתי, למה אני צריך לתת לך מכל הכסף שאני עבדתי, ולימים שלמים וזה, ואת היית בבית, היית עם חברות שלך בבתי קפה, אין מה לעשות. לא מתחשבים פה בצדק, יש חוק. אז גם מה הקריירה שלך לימדה אותך על חוסר צדק בעצם? מה הקריירה שלי לימדה אותי על חוסר צדק? שקודם כל צדק זה עניין יחסי, כמו שאמרתי, כל אחד רואה צדק מנקודת מבט אחרת לגמרי, והצדק שלך הוא לא הצדק של הצד השני, ולכל אחד יש את הצדק שלו, ואת הרציונליזציות שלו, והמציאות היא בסוף הסיפור שאתה בונה לעצמך בראש, והמציאות המשפטית לעומת זאת, יכולה להיות מאוד לא צודקת. את נפגשת הרבה עם מקרים, ואת אומרת, היה פה חוסר צדק? כן. כן. איך מתמודדים עם זה ברמה אישית כקריירה, כמלווה, אבל גם מה את חושבת על זה באמת ברמה מקצועית? אני עוד פעם, אני לא חושבת שאפשר לעשות צדק עם כולם.
אתה מבין, כמו שאמרתי, צדק הוא עניין יחסי, מה שנראה לי מאוד צודק ללקוח שלי, ואני מסתכלת רק על הלקוח שלי, לא בהכרח צודק לצד השני, ושופט הרבה פעמים רואה את הדברים מלמעלה, מהנקודת מבט שלו, ולפעמים אי אפשר לעשות צדק, כי זה מנוגד למצב המשפטי. אבל גם בהרבה מאוד מקרים כן נעשה צדק. באמת? כן. זה מעניין, אני באמת בהקשרים מדיניים וכאלה, של בית המשפט ובג"ץ ודברים בסגנון הזה, אני נפגש הרבה עם עורכי דין ואנשים בסגנון שמדברים על זה, והמונח חוסר צדק חוזר הרבה באופן מובהק, ואת נותנת פה את הגוון האפור. כי צדק הוא עניין יחסי. כן. תחשוב רגע, צדק הוא עניין יחסי, אפילו בסכסוך הישראלי-פלסטיני, אני מבחינתי, רק אנחנו צודקים, אבל אני מניחה שיש גם הרבה צדק בצד השני, נכון? כן, לפחות הם רואים את זה ככה. בדיוק, וגם הרבה אנשים אחרים רואים את זה ככה. ברור, ורוב הרבה בעולם. כן. זה בשביל לנצח ויכוח, גם חשוב לתת את החוזקה הכי טובה שאתה יכול לצד השני. כן, אבל גם אם אנחנו מסתכלים באופן אבסולוטי, עזוב רגע מערכת משפט, על צדק כשאלה מוסרית, אני לא בטוחה שהוא מוחלט. כן. אני לא בטוחה. מה שנראה לך מאוד צודק, מצד אחר יכול לראות מאוד לא צודק. אני לא מדברת על עוולות פליליות, על רצח, על אונס, על כאלה דברים, אני לא מדברת על זה. אני מדברת על זה, זה משהו אחר לחלוטין. אני מדברת על סיטואציות בין אישיות. נראה צודק ככה, ואולי למישהו אחר נראה צודק אחרת. אני למשל, ואני עדיין, יש לי המון תפיסות של צדק, ואני לא מוכנה להתפשר על הצדק שלי, אבל נגיד היה לי איזה ויכוח עם מישהו, ויכוח תיאורטי, האם התנהגות מסוימת היא התנהגות תקינה או לא תקינה, ואני אמרתי לו, זה בעיניי נוכלות, למרות שזה לא נוכלות בחוק. שהיית הולך למשטרה, אלא זה התנהגות נוכלית, הוא אמר לי, זה מהלך מסחרי רגיל. הצד השני אמר לי, זה מהלך מסחרי רגיל, בעיניי זה נוכלות. אתה מבין, אז, ומה זה באמת? אני אגיד לך את מה שאולי יעלה לאנשים, לא דמיינתי שנגיע לחלק הזה. התגלגלנו. וזה יפה מאוד, וזה מעניין. בית המשפט, אם אני לא טועה, הראשי, הגבוה, משהו בוושינגטון, אחד הגדולים, עומד בעצם פסל של משה רבנו, באמצעים לוחות הברית, ששם הוא קיבל בעצם את החוק, אפילו אפשר להגיד. בסדר, אני לא מדברת על זה. לא מדברת על לא תרצח, לא תגנוב, לא תבגוד. אבל זה סממן. אבל אתה יודע מה? בוא נדבר על בגידות בקטע של צדק, בסדר? בדיוק. בוא נדבר על בגידות. זהו, עוולות, רצח, אלימות. אני לא, אז זה ברור. הבנתי, בגידות את אומרת זה אפור. אני לא מדברת על זה. עכשיו בוא נדבר על בגידה, בסדר? אישה שבעלה לא נגע בה, תראי איך את נראית, תראי איזה שמנה מגעילת, שהם היו רבים, תסתכלי עלייך, מי ייקח אותך? מי ייקח אותך עם 4 ילדים? מי ייקח אותך, תראי איזה תחת גידלת. ולא נוגע בה. והיא פתאום מכירה מישהו שהוא נורא מתלהב ממנה. אתה יכול להאשים אותה? או הפוך, או גם בעל. שאשתו אומרת לו, הנה, מה שסיפרתי לך קודם, הבחור הזה, שהיא אומרת לו, אתה שומע, אתה לא נוגע בי. לא נוגע, אני לא נמשכת לך יותר, סיימנו את הסקס בינינו. עשינו ילדים, נגמר. סיימנו את הסקס בינינו, אתה לא נוגע בי, אני לא נמשכת אליך. ומישהי פתאום מאוד מתלהבת ממנו, והוא צריך קצת חום ואהבה. אז מה צודק? הוא בוגד? הוא בוגד, נכון? היית צריך להתגרש לפני, אבל לא תמיד, זה דברים קורים, אתה מבין? כן, בהקשר הזה אני תמיד חושב שהאחריות היא עליך. זאת אומרת, אם הגעת לנקודה שבה בוגדים בך, אתה גם צריך לחשוב, זה כאילו הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות, לפחות לחשוב. נכון, בכלל, על אחריות אנחנו יכולים לדבר, כי הדרך הנכונה היא לקחת אחריות על הכל. בדיוק. ולפעמים אתה אומר, איך אני יכול לקחת אחריות? לקחת אחריות שלא עזבת קודם. כן. היית צריך לעזוב קודם. אני זוכרת שפעם מישהו רימה אותי בקטנה, אבל רימה אותי. לא, זה אמרתי, וואלה, אני לוקחת אחריות שלא זיהיתי את התרגיל. לגמרי. וזה הרבה יותר קל, כי כשאתה לוקח אחריות, יש לך מה לעשות, ואתה לא בעמדת הקורבן, ואתה גם לא יכול לכעוס יותר מדי, ולהיות בזה, אתה רואה איך אתה מתקדם מזה. וככה אתה לומד גם, ומשתפר זה רק ככה. לקחת אחריות על הכל, כולל על זה שאתה נשאר. עולות
מאשימים כלפי הצד הנשי, באופן הכי לא לוקח אחריות. כן. שמאוד עושה לי קווץ' בלב. שיעשה לכם בדיוק הפוך, אם תהפכו את המשוואה ותגידו, תסובבו את המצלמה אליכם, וכל מה שאתם מאשימים, פשוט תגידו על עצמכם. יעשה לכם הרבה יותר טוב בחיים. ודווקא הרוב לא הולכים לשם. הדבר הקל לעשות הוא להאשים, והכל קורה לי דווקא, ולהתקרבן. להיות בעמדת הקורבן. כן. הקורבן זה מקום מאוד מאוד נוח, ומאוד מנוון. כי אתה קורבן, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לוקח אחריות, אתה יכול לפעול. לגמרי. אז אני רוצה טיפה, לפני שאנחנו עוד מתקרבים פה לסיום, אז עניין באמת, גם היינו בהקשר של בגידות לצדק, האם את חושבת שבעצם בבגידות זה משהו שאפשר בעצם למנוע בהקשר הזה, ואת אמרת גם שאנשים סולחים. את חושבת שהדבר הנכון לעשות, יש פה נכון ולא נכון? איך אם לסלוח על בגידה? כן, איך התמודד הכי טוב עם בגידה? אני באמת... קטונתי, את אומרת. לא, זה כל כך אינדיבידואלי, וכל כך תלוי בהרבה מאוד מקרים. בהרבה מאוד, לא מקרים, זה כל כך תלוי בהרבה מאוד אלמנטים בתוך הזוגיות, שאפשר לסלוח על בגידה. אם באמת יש הרבה מאוד בסיס למערכת יחסים, וזה חד פעמי, ואתה גם לוקח אחריות על החלק שלך בתוך האירוע הזה, ומנסים ביחד לשקם, אז לפעמים בגידה יכולה להיות באמת אפיזודה חולפת, ולקדם את הזוג למערכת יחסים טובה. אבל לפעמים בגידה זה רק הסימפטום, זה מערכת מאוד מאוד חולה. עכשיו, הסליחה לא קשורה לזה, הסליחה קשורה לפחד מגירושים. מה זאת אומרת? אני אתן לך דוגמה, שאני לא יכולה לשכוח אותה. הגיע אליי בחור, איך אני אגיד, ארס? כבד, ארס כבד, עם שרשר, וכאילו, אתה רואה אלפא מן, אבל כזה שהוא, כשאתה מסתכל עליו, זה שוביניסט, זה אחד שמפחיד. ויום אחד, אשתו, היה לה מאמן כושר, והוא קלט שיש שם איזה אירוע, והוא מספר לי את זה, הוא ירד למטה, פגש את המאמן כושר, אמר לו, שומע, אם אתה מתקרב לאשתי, אני לוקח סכין, פותח אותך מלמטה עד למעלה. הוא אמר לי את זה, אני הזדעזעתי. ואז הוא תפס את אשתו, עם הרופא שלה, והוא ישב ובכה בדמעות של ילד בן 5, שהוא לא רוצה להתגרש. הוא לא רוצה להתגרש. ואתה לא היית מדמיין שאחד כזה לא רוצה להתגרש. בגלל הילד בן 25, לא... מה זה אומר לך, הסיפור הזה? זה אומר לי אתה מוכן לסלוח על בגידה, אם האופציה של הגירושים מפחידה אותך יותר. אם הסליחה הזאת משרתת אותך. אבל... אם הצד השני אומר לך, אבל אני סיימתי, אני לא רוצה לחזור, אז פתאום אתה לא סולח יותר. הסליחה היא חלק מהאירוע שמשרת אותך. היא מותנית. כן, היא עד גבול מסוים. יואו, מעניין מאוד. טוב, אז אנחנו באמת שאלה לסיום, שאני לאחרונה שואל, ואני מאוד אוהב את התשובות שאני מקבל בנוגע אליה, אבל כל אחד זה עם הגוון שלו. מה העצה הכי טובה שאת קיבלת בחיים שלך, בנוגע לנישואין או גירושים? וואי, אתה מתקיל אותי. זה בסדר. אוקיי. העצה הכי טובה שאני קיבלתי היא מאמא שלי. האמת שזה לא עצה, היא ככה חינכה אותנו, שהיא תמיד אמרה, קודם כל תהיו בני אדם. ואני חושבת שקודם כל תהיו בני אדם, זה משהו שאם אתה הולך לאורו, ואתה מתנהג כמו בן אדם, גם אם לא טוב, גם אם מתגרשים, גם אם זה, אתה מתנהג כמו מנש, יותר טוב לך בחיים. בעצם לשמור על האנושיות בתוך התהליך. להיות בן אדם, לא להיות חרא כזה, מגעיל, רע, לעשות, לפעמים קורה, כן? אתה לא יכול אף פעם לא לפגוע באף אחד, אבל לא מתוך כוונה. מתוך באמת רצון להיות בסדר. וואו. אני התגרשתי אחרי 13 שנה, והייתי עם הגרוש שלי במערכת יחסים מדהימה. כגרושים. כגרושים. וזה גרם לילדים לגדול כמו ילדים נורמליים. ואחרי 13 שנה שהיינו גרושים, הוא הלך לעולמו. כן.
וזה היה... מצטער לשמוע מאוד. כן, זה היה טראומה מאוד מאוד, זה עדיין טראומטי, אבל הבת שלי אמרה לי, אם את אי פעם היית לא נותנת לנו להיות עם אבא, או אומרת עליו מילה רע, אני לא הייתי סולחת לך. היא הייתה בת 22 שזה קרה, ו8 חודשים אחרי הוא הלך לעולמו, נולד לו תינוק. נולד לו? כן. הוא היה אמור להתחתן חודש אחרי, והוא מת בבת אחת, מדום לב, תוך כדי רכיבה על אופניים, בגיל 54, ונולד לו תינוק. והתינוק הזה, הוא היום הנכד שלי. ואני בקשר מאוד מאוד טוב עם אמא שלו, אנחנו משפחה, היא אצלנו בארוחות, ובהתחלה זה לא היה כל כך פשוט, וזה כל כך טוב לנהל ככה את החיים, וכל כך קל שאתה לא באיבה, ואתה לא בכעס, ואתה בטוב, שאני חושבת שזאת העצה להיות בן אדם. וואו. כן. בעצם גם להתגרש, אפשר לעשות את זה. אפשר להתגרש, לא חייבים להתגרש ברע, כן? מישהו, בטח לא כשיש ילדים. וגם אם מתגרשים, וזה לא התאים, זה לא אסון, זה לא סוף העולם. אני גם לא עשיתי טעות כשהתחתנתי, כי זה היה מאוד נכון לילדה שהייתי בת 24, ופחות נכון לאישה שהייתי בגיל 40. אז זה בסדר, אבל נשארנו הורים. וזה, בעיניי, דיברנו על זה קודם גם, זה כל כך משמעותי לילדים. וואו, אחלה עצה. לקחתי לגמרי גם ברמה אישית. ממש ממש תודה, היה תענוג. תודה שאירחת אותי. באהבה גדולה, כן ירבו. ממש ממש תודה שוב. עורך דין רות דיין וולפנר.